תראו, תראו איזה זכות, הנה יהודה הטס מקדיש לי את הילד הזה הוא אני, ספרו הילד הזה הוא אני, מקבל פה הקדשה מיהודה הטס, שזכיתי גם להיות שכן שלו בילדותי. פה אנחנו מופיעים ביום עיון נחמד ומרתק. אולי יש שקט. מפריע לך. הנה, יש כבר שני אוספים של דברים. אוסף. ראשון ושני. מעולה, הילד הזה הוא אני, יהודה הטס. ומה עוד? יצא ספר שנקרא, הילד הזה, שהוא האוטוביוגרפיה שלי. הילד הזה זה האוטוביוגרפיה שלך? יצא כבר? הילד, כן. מזל טוב. והיום יצא ספר חדש. היום? כן. איך קוראים לו? דמעות כחולות. דמעות כחולות? כן. דמעות כחולות, יהודה הטס. לכו לראות בשבוע הספר? תראה אותו. דמעות כחולות, יהודה הטס, ספר חדש, יצא לאור היום.